דיאטנים ודיאטניות יקרים, צוות התזונה של אוסם נסטלה ואני שמחים מאוד מאוד להגיש לכם ולמטופלים שלכם נבחרת מתכונים מאוד מאוד טעימים, מאוזנים ולא פחות חשוב, מהירים. תוכלו למצוא צלי אוף מנצח, קציצות שהילדים יעופו עליהם ותוספות מיוחדות שאתם לא תפסיקו להכין. והכי חשוב, אלו מתכונים, זמן הכנה באמת קצרצר, לא מסובך, כי למי יש זמן לבלות שעות במטבח? את כל המתכונים הגדנו לחוברת אחת שתשלח אליכם עד אליכם למייל. רוצו לבשל.